אני חולה, אז יש מנגל. קבלו את המנגל, אני אחראי. כנס סיבה, שגם על טריקות. קבלו. עכשיו אנחנו פה. חמינות. וואו. מצוין, ממש. בול במידה, ממש. כן, יאללה, ביי בסיפור. לא רוצים לאכול, אממם. יהיה לי כיף. וואו, עצינו. טוב, אני אחזור לכם כשיש מה לאכול. מוכן. ומוכן. הופ, שנייה הבאה. מוכן וכאן. עכשיו, יאללה לביס. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. איזה ביס. וואו, רפל. איזה ביס עמוק. אתה בבית? אולי אתה יכול לקבל אחד אם תבוא עכשיו. אתה רוצה אחד? בוא.